כאשר אסתר נלקחה לארמונו של אחשוורוש, מרדכי ידע כל אשר נעשה בשער העיר, הוא ידע את הסוד של הדברים. הוא ידע שזה עצה תסיתרא אחרא להפיל את הנשמה הקדושה הזאתי לדמיונות העולם הזה. אחשוורוש, כתוב, ויואב המלך את אסתר המלכה מכל הנשים. איזה מתנות הוא נתן לה, איזה גינות, חצרות, ארמונות הוא בנה בשבילה. והכל זה, כתוב בספרים הקדושים, זה הכל כדי לעורר את ליבה של אסתר בהתפעלות ממציאות העולם הזה. ועל ידי שיהודי, ובפרט צדיקה כזאת כמו אסתר, מתפעלת מחן השקר של העולם הזה, כוח הסתרא אחרא מתגבר. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כך זה גם איתנו. גם אנחנו, בחינת אסתר, בחינת הנשמות שנפלנו להסתרת פנים, העיקר הכוח של היצרה שהוא גורם לנו להתפעל מהעולם הזה. אחשוורוש הביא לאסתר תכשיטים הכי יפים בעולם, יהלומים שעליהם נאמר, אין לא ראתה זולתך, הדברים הכי מופלאים בעולם. מרדכי, שהוא מדריך את אסתר, הוא אומר לאסתר, אסתר, את לא מתפעלת משום דבר. אבל הרי טבע האדם להתפעל, ובפרט אישה, נכון, אסתר זה, היא צדיקה כמו שרה אמנו, אבל זה, בטבע של האדם זה להתפעל. איך לא מתפעלים? מרדכי מלמד את אסתר. מה הוא מלמד אותה? את סוד המחאה והדיבור עם הקדוש ברוך הוא. אומר מרדכי לאסתר, כל פעם שאת מרגישה שאת מתפעלת ממשהו מהעולם הזה, מיד תעלי את זה בשיחה ודיבור לקדוש ברוך הוא. תגיד לקדוש ברוך הוא, זה שטות, זה הבל, זה דמיון. הטוב האמיתי זה רק להיות איתך. וזה עצה יסודית מאוד לכל הדור שלנו, שהיצע הרע עם כל הכוחות שלו היום, כל הטכנולוגיה והמדיה והצללים, הצלילים והצבעים והצעה, כל הדמיונות, זה לגרום לנו להתפעל ממציאות העולם הזה. על ידי עצת המחאה והדיבור עם הקדוש ברוך אנחנו מבטלים את זה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.